שקולים דף י' ג', אנחנו מתחילים באמצע העמוד בהלכה ה'. אומרת המשנה, אחת ל-30 יום משערים את הלשכה. משערים זה לשון שער, היו קובעים מחיר. כל המקבל עליו לספק סלטות מ-4. מי שהיה מקבל עליו לספק סלטות במחיר של 4 שאים בסלע. מה קרה אם הם התייקרו? עמדו מ-3, הוא עדיין יספק מ-4. ההקדש קנה בכסף. ואם היה להפך, הוא קיבל על עצמו לספק ביוקר מ-3, ואחר כך ירד המחיר ועמדו מ-4, יספק מ-4. כי לא ייתכן שהקדש יפסיד יותר מידיות, שיד הקדש על העליונה. עוד אומרת המשנה, אם התליע סולת, התליע לא, ואם החמיץ יין, החמיץ לא, והוא צריך להחליף את זה. אינו מקבל מעותיו עד שיהיה המזבח מרצה, היינו עד שזה יוקרב על המזבח, ואז זה יהיה מרוצה, יהיה כשר. הגמרא מביאה ברייתא, תנא בשם רב שמעון, שהוא חולק, אומר מיד היו מקבלים את מותם על המקום, ואין חשש שהסולת תתליע והיין יחמיץ. למה? והכהנים זריזים הם. הדרן הלך פרק התרור. אנחנו נתחיל עכשיו פרק חמישי, פרק אילו הם הממונים, אילו הם הממונים שהיו במקדש. יוחנן בן פנחס הוא היה ממונה על החותמות, היה אחראי לתת שוברים לכל אלה שקנו, שילמו כסף עבור כמות מסוימת של נסחים. אחיה הוא היה ממונה על הנסחים. כשהיו מביאים לו את השוברים שקיבלו מיוחנן בן פנחס, הוא היה מספק את הנסחים בפועל. מתיה בן שמואל הוא היה ממונה על הפייסות, על הגורלות שהיו עושים שם. פתחיה על הכינים, הוא היה אחראי לפסוק הלכה בהלכות כינים. כתוב כאן שהרמב״ם ורש"י כותבים שהוא מרדכי היהודי שהיה מימי אחשוורוש. אבל בעלי התוספות תמו איך הוא העריך ימים כל כך. אז לכן הם פירשו שהממונים בכל הדורות על הכינים קראו להם פתחיה. זהו מרדכי, פתחיה זה מרדכי, היינו אותו מרדכי היהודי. ולמה נקרא שמו פתחיה? שהפותח דברים ודורשם ויודע ב-70 לשון. בן אחיה הוא היה ממונה על הריפוי, על חולי מעין. נחוניה הוא היה ממונה לחפור שיחין, נחוניה חופר שיחין עבור העולי רגלים. גביני, האיש הזה היה כרוז. היה לו קול גבוה והיה עושה כרוז במקדש. בן גבר על נעילת שערים. בן גבר זה או אדם שכך היה שמו, או שזה תרנגול. בן בוואי ממונה על הפקיע, להכין פתילות למנורה. בן ארזל הצלצל, זה כלי, שני כלים כאלה, שני טסים של נחושת שהיו מקישים אותם אחד בשני. הוגרס בן לוי, הוא היה ממונה על השיר. היה יודע ללמד אותם פרק בשיר. בית גרמו על מעשה לחם הפנים, היה להם מומחיות לאפות את לחם הפנים, כמו שהגמרא תבאר. בית אבטינס על מעשה הקטורת. ואלעזר על הפרוכת. כל ה-13 פרוכות שהיו במקדש, הוא היה ממונה עליהן. ופנחס המלביש. כל כהן שהיה בא למשמרת שלו, מקבל את הבגד ומחזיר את זה לפנחס. אומרת הגמרא, רב חזקיה אמר רבי סימון ורבונו, הם נחלקו. אחד אמר, כשרי דור ודור בא למנות עליהם. לא מנו פה את כולם, אלא מנו את הכשרים שבכל הדורות. מביאים כאן פירוש בשם האדמו"ר מקומרלי, שבעצם המשנה הזאת נכתבה כבר בימי הסנהדרין. ובמשך הדורות החליפו את השמות של הממונים כדי שיזכרו הכשרים שבהם. וחרנה אמר, מנדה אמר, אחר אמר, מי שהיה באותו דור מנה מה שבדורו. תמן תנינה ממסכת יומה כתוב שהמשנה שם ביומה מונה רשימה של כל מיני תורמים. המשנה אומרת, בן קטין עשה דד לכיור, מונבז המלך תרם, אלני המלכה וניקנור, כולם זכורים לשבח. המשנה אומרת של בית גרבו ובית אבטינס והוגרז בן לוי ובן קמצר, הם לגנאי,
והמשנה שם מסיימת ואומרת, על הראשונים נאמר זצל, זכר צדיק לברכה, ועל אלה נאמר שם רשעים מרכב. אז אומרת הגמרא, המנדה אמר, כשרי דור ודור בא למנות. אז עליהם הוא אומר, זכר צדיק לברכה, למרות שהם שם הוזכרו לגנאי, הם בכלל צדיקים. מנדה אמר, מי שהיה באותו דור מינה מה שבתורו, על מי נאמר זכר צדיק לברכה? לא על בית גרמו, לא על בית אבטינס, ולא על אוגרס בן לוי, אלא על בן קטין וחבריו, רק על הראשונים. אומר רבי יונה, כתיב לכן החלק לו ברבים, ואת עצומים יחלק שלל. על מי נאמר הפסוק הזה? הפסוק הזה נאמר על רבי עקיבא שהתקין מדרש ההלכות והאגדות, הוא העמיד על תיקונם את הדרש של כל ההלכות והאגדות. ויש אומרים אלו אנשי כנסת הגדולה תיקנו, אלא מה תיקן זה? מה רבי עקיבא הוסיף? הוא תיקן לכל הדרשות האלה כללות, נתן להם כללים ופרטות, פרטים לכל אותם ההלכות האלה. אמר רבא בור, כתיב משפחת סופרים יושבי יעבץ, כך כתוב בדברי היומים. מה תלמוד לומר סופרים? אלא שעשו את התורה ספורות ספורות. דוגמה, למשל כתוב חמישה לא יתרמו תרומה, או חמישה דברים חייבים בחלה, 15 נשים פותרות צרותיהן, 36 קריטות בתורה, 13 דבר נאמרו בנבלת העוף הטהור, 4 אבות נזיקין, אבות מלאכות 40 חסר אחת. נעשו מספר לכל ההלכות. אומר רבי אליעזר, כתיב לעזרא הכהן הסופר, מה זה בא ללמד? מה תמוד לומר סופר? אלא כשם שהיה סופר בדברי תורה, כך היה סופר בדברי חכמים, היה מקבץ וסופר את הדברים שלהם. רב חגי בשם רב שמואל מלחמה, הוא אומר ככה, הראשונים חרשו וזרעו, נקשו, כיסחו, עדרו, קצרו, אמרו, דשו, זרו, בררו, תחנו, הרקידו, לשו, כתפו ואפו. ואנו אין לנו פה לאכול, אנחנו הכל מוכן לנו, אבל מרוב העצלות שלנו, אנחנו אין לנו אפילו פה לבוא ולאכול את כל זה. רבה בבר זמינה בשם רבי זעירה, הוא אומר ככה, אין הוון קדמאין מלאכים, אם הקדמונים הם כמו מלאכים, ענן בני אנש, ואין הוון בני אנש, ענן חמרין. אמר רבי מנה בהאיג, אותה, באי שעתה אמרו, אמרין, אפילו כחמרתי דרב פנחס בן יאיר לא ידמינון, אנחנו אפילו לא דומים לחמורו של רבי פנחס בן יאיר, מה קרה לו לחמור הזה? חמרתי לרב פנחס בן יאיר, גנבת לסתאה בלילה, הליסטים גנבו אותה בלילה. עבדה תמירתה גבן תלתה יומין, הם שמרו אותה, הרביעו אותה אצלם שלושה ימים ולא טעמה כלום, האתון הזאת לא רצה לטעום שום דבר. בתה תלתה יומין, אם לחוד מחזרתה, הם אמרו מה, יאללה נחזיר אותה בחזרה, אמרה הפקינון מנהחה, בואו נציא אותה מהבית, זה לא תאימות גבן, שלא תמות אצלנו הפקונה. מה היא עשתה האתון הזאת? אז לאט וקמת לאלתר הדמרה, נעמדה על שער הבעל הבית שלה, של פנחס בן יואל, שריית מנהקת, התחילה לנעוק, אמר לאון, אז רבי פנחס בן יאיר אמר להם, פתחון להדה אלופתה, תפתחו לה את הדלת, דעית לה תלת יומין דלא טעמה כלום, טוב, פתחין לה ועלת לה, פתחו לה את הדלת והיא נכנסה, אמר לאון, יאהבו לה כלום, תנו לה משהו, תייחול, יאהבו נקומה סורין ולא בית למיכל, אמרים לי רבי, לא בית למיכל, לא רוצה לאכול, אמר לו, מתקנין, אינו, זה נקי מפסולת? אמרו לו, אין, בטח, הבאנו לאוכל טוב. אמר לו, והרימתון דמיין, תיקנתם את הדמי, היינו, עיסרתם את זה? אמרו לי, לא כן, אלפון רבי, לא ככה לימדת אותנו, הלוקח זר על הבהמה. קמח לאורות, שמן לאור, למאור, פטור מן הדמי? אמר לו, מה נאבד לה לידע עלובתה? היא מחמרה על גרמס אגין, היא מחמרה על עצמה הרבה. מה עשו? הרימן דמיין, הרימו משם את כל הדמי, תרמו את התרומה והחלת. תחיה על הקיני. בואו ראה מה גדול הוא כוחו של אותו האיש, פותח דברים ודורשה. יודע ב-70 לשון תני. סנהדרין שיש בה שניים שיכולים לדבר בכל 70 לשון. מכולן ראויים לשמוע, הרי זו ראויה לסנהדרין. אם יש בה ג' הרי זו בינונית. ד' הרי זו חכמה. ביבנה היו בארבע, בן עזאי ובן זומר ובן חקינאי, ורבי אלעזר בן מתי. יש כאן עוד נוסח, חנניה בן חנילאי.
אמר רב חיסדא, פעם אחת יבשה ארץ ישראל, היה שנת בצורת, ולא ידעו מהיכן להביא שעורים לעומר. ואהבה תמן חד אילם דה, ויהיב חד ידי על גגות, וחד ידי על צריפים. ולא הבינו מה הוא אומר. העיתוני קמי דפתחיה, אמר להו, התעתה למתקריה גגות צריפין או צריפין גגות? אז באמת הלכו לשם אזלי לתמן ואשכחן, מצאו שם באמת תבועה. אמר רב יוסי בי רבי בון, פעם אחת נשדף כל העולם כולו ולהיו יודעים מאיכן להביא העומר. ועבד תמן חד אילם דה ויהיב ידי על עיני, יד אחת על העין ויד השנייה על סוחרה על המנעול. היסונה לגבי פתחיה, אמר לו, התעתה למתקריה אין סוחר או סחר עין? ואז לא נתמן ואשכחון. ג' נשים הביאו כנר. היה פעם סיפור, שלוש נשים שהביאו, כל אחת הביאה כן. אחת אומרת לעינתי, אחת אומרת לימתי, לשון ים, ואחת אומרת לזיוותי. אז בהתחלה, זו שאומרת לעינתי סברין, מימר שופעת כמעיין, אז זה קורבן זיווה. קורבן זיווה זה הולך אחד לעולה, ואחד לחטאת. אמר לו, אמר להם פתח ימי, אמר אולי בעין הסכנת, אולי אומרת בעין הסכנת, הסתכנתי במעיין, או הסתכנתי בעין שלי, והתרפאתי, אז היא בעצם מביאה כן לתודה. זו שאומרת לימתי סברין מימר שופעת קיים, אמר לו בים הסכנת. זו שאומרת לזיוותי סברין מימר זהבה ממש, אמר לו לא התכוונת לומר זאב בא ליטול את בנה. אז נמצא שזה לעולה. זה כל הכן שניהם ילכו ליונה. בן אחיה. על ידי שהיו הכהנים הלכים יחפין על הרצפה, והיו אוכלים בשר ושותין מים, היו באים לידי חול ים יין. ואבי ידע ובן אחיה ידע, היי דין חמר, איזה יין טוב למעיה. והי דין חמר ואיזה יין סמם למעיה, ומזיק למעיין. אז לכן הוא היה מכוון אותם לרפואה. נכון יהיה חופר שיחין. אומרת הגמרא שהיה חופר שיחין ומערות. והייתה לו מומחיות ואבי ידע, הוא היה יודע, היי דין כיף, איזה סלע מקורר מיה, יש לו מים קרים. והי דין כיף אית בי שרברובי, מים יותר חמים. ועד איכן שרברובתי מתי, עד איפה מגיעה החמימות של המים האלה? אמר רבי אליעזר, פעם אחת קרה ומת בנו בצמה. אמר רבי חנינה, מן דאמר החמון לוותרן, התוותרן בני מאויש, המים שלו ייפתחו. אלא, הקדוש ברוך הוא לא מוותר, מעריך רוחי וגבי דידי. מה שהרשעים חיים בשלווה זה רק זמני. אמר רבא חכתיב וסביבם נסערה מאוד. מדגדק עמהם, הקדוש ברוך הוא מדגדק עם הצדיקים כחוט השערה. אמר רבי יוסי, לא מטעם הזה, לא מהפסוק הזה, אלא מנמד הכתיב ונורא הוא על כל סביביו. מוראו על הקרובים יותר מן הרחוקים. רב חגי בשם רב שמואל בנחמה. מעשה בחסיד אחד שהיה חופר הבורות שכין ומערות לעוברים ושבים. פעם אחת הייתה ביתו עוברת להינשא ושטפה נער. ועבון כל העם על העלין לגבי כולם נכנסים אליו ונחם אותו בעון מנחמתי. ולא קיבל אלוהים מתנחמה, הוא לא התנחם. על רבי פנחס בן יאיר לגבי באי מנחמתי ולא קיבל אלוהים מתנחמה, לא קיבל תלחומים. אמר לו, די נו חסיד חון, זה החסיד שלכם. אמרו לי, רבי, כך וכך עושה, הוא חופר בורות מים לאנשים, כך וכך הרע לו. אמר, אפשר שהיה מכבד את בורו במים ומקפחו במים? כך אמר הפנחס בן יואל. מיד נפלה העברה בעיר, בת ביתו של אותו האיש, היא ניצלה. אית דאמרה בסוחתא איתרית, היא נתפסה באיזה ענף, והיא דאמרה מלאך ירד כדמות רבי פנחס בן יואל, והיא הצילה. עד כאן, דף י' ג'.